אחותי היפה, בואי נודה על האמת. מה אנחנו מחפשות כל היום? אהבה. אנחנו חולות אהבה. ולמה? כי אנחנו חלק. חלק שניתק מהרחם האלוקית. מהרחם הגדולה בעל הרחמים. וכל החיים יש לנו געגוע והשתוקקות לגעת שוב באור הזה המתוק. תוכו רצוף אהבה, איפה שהיינו שם למעלה, איפה שהנשמה הייתה. אור השם זאת אהבה, זה מה שאומר הזוהר. ומהרגע שאור השם הצטמצם והסתלק, בעצם נרשם בעולם כלות הנפש. אומר הרב קוק, כל ההוויה כולה למקור חייה היא הורגת. יש איזה געגוע, אין סופי בתוכנו להרגיש את האהבה הזאת שהרגשנו שם תחת כיסא הכבוד. אומר הרב קוק, הרי הנשמה צמאה היא. למה צמאה? לאלוקים. אז מה עושים? מה עושים? איך מרגישים את האהבה הזאת? אז בואי, ממש אנחנו לקראת החג, הכי מלא אהבה. אור העצמות האלוקית של השם גנוז בתורה. ממש ככה, ימינו תחבקני. כשאת לומדת תורה, את ממש מחובקת על ידי המלך, אומר בעל התניה. אנוכי, אנוכי זה נוטריקון, ענה נפשי כתבית יעבית. השם יתברך את הנפש שלו נתן בתורה. ממש, אומר רב קוק, התורה היא המעיין היסודי של האורה האלוקית. כאילו, כשאת לומדת תורה, את בעצם שותה מהמעיין של האור, מהמעיין של האהבה. אז כדי להתרפא, בואי נקים מרכז טיפולי שנקרא תורפיה, שאנחנו מתרפות בהלכה, במצוות, באותיות, באור הלבנה, באש הלבנה, באש השחורה. זה מה שמרפא. התורה היא מרפא, היא אהבה. אז כשאת בעצם הולכת ושולחת את בעלך, או שולחת את הילדים שלך ללמוד תורה, את בעצם שולחת אותם לטיפול באור אין סוף. איזה כיף, הילד שלי הולך לטיפול באור אין סוף. איזה כיף בעלי הולך לקבל אור על הפנים שלו. זה ממש, זה כמו הכהנים. כהן, כה זה אות של אור. זה האות ה-25 בתורה. וגם השם הולך לתת לנו בחג השבועות את התורה עם אור. לנו במיוחד, כה. תאמר לבית יעקב, אלו אנשים. אנחנו יודעות לחוות את האהבה הגנוזה בתורה. אנחנו המלכות, אנחנו הכלי, ואת החוויה הזאת, את הולכת להעביר לבעלך ולילדים שלך את האהבה הזאת. אהבה רבה אהבתנו, השם אלוקנו. אהבה, תן בנו להרגיש את זה, לחנך לזה, להעביר לזה. וגם את, שאין לך אולי עדיין בעל, את גומעת ישירות מקריאת התורה, מלימוד החלקים ששייכים אלייך, מהצוותא שבמצוות. מדהים, ממש מפליא, מפליא ביותר. אז אבא, אנחנו הולכות לדבר בחג שבועות רק דיבורים של מלכות, כי זה מלכות שבמלכות. בלעדיך אני לא יכולה. דברי אהבה. אבא, תודה על היותך פה עמנו בתוך פרטי החיים, בהלכות, בכל פינות הבית. אבא, אני מרגישה שאתה אוהב אותי. אהבה רבה אהבתנו, השם אלוקנו. אבינו, אב הרחמן. תן בליבנו בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד. תלמוד תורתך באהבה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.